אז עכשיו יש, ראיתם באוטווה, בקנדה יצאו כ30,000 מסעיות, סתמו שם את הכל. עכשיו עושים בישראל, מומלץ לכל בעלי הרכבים הגדולים, לפקוק את המדינה, והייתי מציע לעשות את זה מסביב לכנסת. זאת אומרת שכל המסעיות יגיעו, אי אפשר לפנות אותם, להשאיר את המפתחות וללכת, ושהחברי כנסת יישארו בפנים, בלי התו ירוק. עם המסכות. וזהו, במשך שבוע ימים שיחלצו אותם עם מסוקים. ויעשו הצבעות רק בטלפון. גם ככה הכל חרטה שם. אז זה לחנך אותם. אז יש עכשיו מתארגנת שיירה כזאת בארץ, ומומלץ לכל אלה שרוצים עדיין חירות ומאמינים שבינתיים יש להם עוד את הזכות להפגין, שיעשו זאת.